מי שמכיר אותי יודע שאני מבלה חלק גדול מהזמן שלי בחיפה, בית ספר לאומנות ריהוט. בריהוט יש מגמת מוזיקה גדולה מאוד, מהמובילות בארץ. היום תופענה איתנו שתי נערות, סולניות, צעירות. תלמידות כיתה י"א, כיתה י"א כבר. זה מוזר, י"א. לא, לא י"א. שבולטות בצורה יוצאת דופן בכישרון שלהן, בצניעות שלהן, באהבה למוזיקה ובהתמסרות למוזיקה, בטח שבטח ברמת הביצוע והנגינה, הכל כך כל כך גבוהים, שמביאים כל כך הרבה גאווה לבית הספר, וכמובן גם למורים לנו. על שתיהן אני יכול להגיד בפה מלא שהן כבר נגיעות מקצועיות לגמרי, כמו קולגות בתחום, מנגנות, כל העבודה איתן לאורך כל הדרך ממש מקצועית לגמרי לגמרי. יצירה הראשונה שנגן, של המלחין, מלחין בשם הנריק וינדיאבסקי, הרבה נגן לא מכירים את הבחור הזה. הבחור הזה פולני וגם יהודי, בשילוב כמו שאתם יודעים לנצח. נגן את הפרק הראשון מתוך הקונצ'רטו שהוא כתב לכינור. את הקונצ'רטו נגן אותנו נערה סופר מוכשרת, כמו שאמרתי, הכנרת המובילה בתזמורת של בית הספר, עשיתי מזמורת צימפונית, הקונצרט מייסטרית שלה בחיפה. תלמידה של הגברת בלה פוריסמן, אחת מהדמויות החזקות בחיפה ללימוד כלי מיתר, כלי קשת. ועכשיו גם התחיל אצל דוקטור גיא פיגר, שהוא אחד מהמורים הבכירים בארץ, לימד גם בשטריקר, ובכלל הוא נגן פעיל בארץ ובעולם המובילים. אני מתכבד להזמין לנגינה של הפרק הראשון של וינדיאבסקי, את הכנרת רוני עובד.
ביי.